טוב, מה לשחק היום? בגלל הפרור לא נראה לי. או אולי בזה לא. בזה לא. נראה לי לשחק בזה. טוב, יאללה, מגניב, בוא נחץ. מה קורה, אחי? תבוא מחר ב-12 ותעזור לי להתארגן לחתונה? אני בבית, אל תשכח להביא את כל מה שחסר. יאללה, סגור! טוב, בוא נראה איך משחקים. איך להזים פה? אוקיי, למה אני נתקע בקיר? לא, הוא מעצבן. וניק פוקס. וניק פוקס. נייס. אוקיי. מה עושים? אולי השעון. מה השעה? טוב, קדימה, בוא נלך לעידן. נמצא אותו. זוז, יואו, אין לי זמן. בטח פה מחיזה עבודה. מה זה נעול? אין לי מפצח. לא, פסח לי הרב. מה, יש עוד מלא זמן לחתונה. איפה הוא? אני מזמינה מקדונלדס, רוצה גם? בוא תשב איתי, רואים קרדשיין. Because boys don't need to know that girls do that. I do need to know. No, you don't. Connect us. We're very close already. I see you Wait, do a lot of things. Do you use the bathroom? Of course. How many times a day? I don't know. I don't document it. Connection established. יערוק, הלכתי לחפש ספר מיניות מהקליניקה של אימא, שיהיה לנו אחלה לילה אחרי החתונה. אוקיי, סבבה, סבבה, בוא נשען. נערים שלהם בטוח לדרכו נמצא. אתה מחפש את עידן? לא ראיתי אותו, אבל לא אתפלא אם הוא היה פה, וישן בחוץ בלי להגיד. אני חושבת שהוא הלך לעבוד עם יונתן. הם משפצים גג של מקלט שכונתי, נסיכים. עוד מעט ארוחת צהריים. כך תביא לו קצת אוף, שלא יהיה רעב. טוב, תביא לי את האוף, מה אני אגיד לך? מוזר. טוב, אז אחי יונתן יצאו, בסוף ידע איפה הוא. יונתן, אתה רואה אותי? מה נשמע? וואי, מי נסגר עם השם שלו? מה זה הפאגים האלה? משחק מוזר? מה קורה? ברוך השם. הוא מעניין, יש לו חנות, מה יש בחנות? מה זה, אין לי כסף לשום דבר. הכל יקר מדי, מה זה הדבר הזה? וואלק, הוא נסע לקנות לנו ארוחת צהריים. אני קניתי בירות, הוא אמר שהוא יקנה בורקסים. תבדוק אולי במחנה 80. תגיד, אתה רוצה בירה? כאילו, מה
היה כאן איזה חולה רוח אחד שקנה את כל הבורקסים ואצבעות גבינה ושבר כמה מדפים בטעות, לא נשאר לי כלום. קלאסי עידן. ונמצא אותו בטוח. באמת רואה בורקסים, אבל כנראה שם עם בדרך המכונה. איך יכול להיות שאני עוד פעם אגדה 20? מה זאת אומרת? רגע. זה מוביל לחדר עבודה. בוא נע, מה, היית פה כל הזמן? מה, אתה רוצה לי? What the fuck? היי אחי, מה אתה עושה פה? מה השעה? עכשיו כבר 5? עוד רגע חתונה? וואי, לא שמתי לב, שיחקתי הירוז 3. השגת את הדברים שדיברנו עליהם? טוב, אני ממש לא אתעצבן עליו. מה? אי אפשר להתעצבן על עידן? טוב, אימנים, כזה חמוד. איך נפתר? Zion exists! איזה משחק מאפן.